חלק מהמפגש הזה. למי שלא מכיר אותי, השם שלי הוא נעמה ראובן, ואני עוזרת לאנשים, בעיקר לנשים, להתחבר חזרה לעצמם, לאהבה עצמית, לקבלה של עצמם, לנטרל שיפוטיות, כעס ואשמה, מה שכמובן מביא אותם גם לשפר את החיים שלהם בכלל, לשפר את מערכות היחסים שלהם, כי ברגע שאנחנו אוהבים את עצמנו, מקבלים את עצמנו, פחות מאשימים את עצמנו, הרבה יותר קל לנו לעשות את זה גם עבור האחרים, הרבה יותר קל לנו להיות במצב הזה גם עבור האחרים, וזה כמובן משפר את כל מערכות היחסים. ברגע שאנחנו אוהבים את עצמנו ומקבלים את עצמנו, אנחנו מרגישים ראויים יותר, ומאפשרים לעצמנו להגשים את עצמנו, ובאמת החיים נהיים ככה הרבה יותר טובים. את האנשים שאני מלווה במרחב מאוד מאוד מאפשר, מלא אהבה, מלא תמיכה. ואני חולקת איתם כלים שלמדתי, כלים שזכיתי לפגוש במסע האישי שלי. אני חולקת איתם את הכלים שאני בעצמי משתמשת בהם, כלים שעובדים עבורי, תובנות שעובדות עבורי, ובעיקר נמצאת שם עבורם באהבה גדולה, ונותנת להם להרגיש, לחלק מהם לראשונה בחיים שלהם, שהן אהובות, שמה שהן מרגישות זה בסדר, שהכל בסדר איתם. הערב אנחנו נדבר על אחד החסמים שהם החסמים הכי גדולים בדרך לחיים טובים, לשמחה, להגשמה, וזה אשמה. אשמה משני הצדדים, גם האשמה עצמית, רגשות אשמה, שהם הרבה מאיתנו מלאים בהם, וגם האשמה של אחרים, שככה אז אנחנו חיים בעצם באיזושהי תחושת קורבנות, עשו לי, אכלו לי, שתו לי, ואנחנו מרגישים קצת חסרי שליטה על החיים שלנו, כי האושר שלנו תלוי בעצם בהתנהגות של אנשים אחרים. הנושא הזה של אשמה הוא נושא שמאוד מאוד קרוב לליבי, כי אני מילדות ככה מנהלת איתו רומן הדוק ויש לומר כואב, באמת גם מהבחינה הזאת של שהייתי מאשימה ומלכה את עצמי ומרגישה מאוד מאוד אשמה הרבה פעמים, והרבה פעמים גם לא בלי שהייתי באמת אשמה במשהו, בלי שהייתה לי בכלל אחריות, ויותר מזה התנהלתי בפחד שיאשימו אותי. זאת אומרת, הרבה פעמים אז עשיתי הרבה דברים לרצות אנשים אחרים, כדי שלא יאשימו אותי חלילה, או פעלתי שלא על פי צו ליבי, היו מבקשים ממני משהו, וכדי לא להרגיש אשמה, אז הייתי עושה את זה. רק כדי להימנע מהמקום הזה, שחס וחלילה מישהו יאשים אותי, או חס וחלילה שאני ארגיש עם עצמי אשמה. עכשיו, ברור שכל פעם שכן הרגשתי אשמה, אז גם הייתי מאוד מאוד מלכה את עצמי, יורדת על עצמי, מקטינה את עצמי, וגם שם הייתי פועלת מתוך מקומות, ברגע שהייתי כבר מרגישה אשמה, אז הייתי גם כן עושה לפעמים דברים שממש לא לפי צו ליבי, כמו עושה דברים כדי להסיר את האשמה מעליי. אם הייתי מרגישה אשמה כלפי הילדים שלי, אז הייתי מפצה אותם בדרכים שלאו דווקא היום מיטיבות איתם. בממתקים, בלתת להם שעות שינה יותר, כל מיני דברים שלאו דווקא מיטיבים איתם, העיקר כדי שאני לא ארגיש אשמה מולם. בקיצור, האשמה ניהלה אותי יפה, וכמובן שבתור מי שהאשימה את עצמה המון, אז גם נהגתי להאשים אחרים ולמצוא את האשמה בכל דבר אצל אחרים, כי זה די הולך ביחד. אנשים שמנוהלים על ידי תפיסה שיש אשמה, רואים את זה מאוד אצלם לשני הצדדים, בין אם הם מאשימים את עצמם ובין אם הם עסוקים בלהאשים אחרים. אצלי החלק של להאשים אחרים היה חזק יותר, אבל לא הייתי חפה, בוא נגיד, גם מהצד השני, בהחלט שלא. אוקיי, אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום בעצם?
בואו נראה. אוקיי, רגע. טוב. אני הולכת, כתוב פה על מה אנחנו הולכות לדבר הערב, למרות שיש פה גם כמה גברים שהם נציגים של המין השני שנמצאים כאן הערב איתנו, ואני מאוד מאוד שמחה. אבל כיוון שבאמת הרוב פה הם נשים, וגם אני עצמי, קל לי יותר להתחבר לצד הזה, ואני באה מה לעשות, זה המין שלי, קל יותר לדבר משם, אז אני הולכת לדבר בלשון נקבה. גברים, אני ממש ממש סומכת עליכם, על תבונתכם, שאתם תדעו לעשות את ההתאמות. אז אנחנו ככה, על מה אנחנו יכולות לדבר הערב? אז קודם כל, מתי מתעורר רגש אשמה? שאלה חשובה. מתי מתעורר רגש אשמה? מה התהליך שקורה לנו כשמתעורר בנו רגש אשמה? ואני רוצה להגיד פה דבר מאוד מאוד חשוב. אני הולכת לדבר בעיקר על הצד של כשמתעוררים בנו רגשות אשמה. אבל כל מה שנאמר פה, כל מה שיאמר פה הערב, נכון גם כלפי אלו שמאשימים. כי התפיסה שעומדת בבסיס של תפיסת האשמה, היא כזאת שגורמת לנו או להאשים את עצמנו או להאשים את האחרים, וזו אותה תפיסה בדיוק. אז גם אם אני הולכת לדבר פה יותר על האשמה עצמית ורגשות אשמה שלנו כלפי עצמנו, אפשר לעשות את ההשלכות ולראות כיצד זה מתחבר בדיוק גם לצד השני, גם לאלו שבצד המאשים. אז מתי מתעורר רגש אשמה? אוקיי, רגע. מהי הנחת היסוד שעומדת מאחורי תחושת אשמה או לחילופין האשמה? יש איזושהי תפיסה שעומדת בבסיס הזה של כל הנושא הזה של אשמה. מהי אשמה בתפיסה הרוחנית? כי בעצם מה שעשה עבורי את ההבדל זה בעצם לימודי המודעות והרוחניות. זה מה שעשה עבורי את ההבדל בכל התפיסה הזאת של האשמה, וברגע שלמדתי את זה והבנתי את זה, והתחלתי לחיות את זה, והתחלתי להבדיל בין אשמה לבין אחריות, יכולתי להסיר מעצמי המון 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 רגשות אשמה, ובאמת לקחת אחריות בצורה טובה יותר, וגם כמובן פחות להאשים. בהמשך לזה, בהמשך לאותה תפיסה, למה בעצם אף אחד לא אשם בכלום, אבל אחראי למעשיו תמיד? ומה המחירים שאנחנו משלמים על רגשות אשמה? למה כל כך קשה לוותר עליה? אם אנחנו כל כך, כלומר, למה בעצם אנחנו נאחזים, למרות שהרבה מאיתנו כבר יודעים היטב שזה לא בריא לנו וזה לא טוב לנו וזה לא מיטיב איתנו, ואנחנו יודעים את המחירים, אני בטוחה שאתם תזדהו בקלות, למה בעצם כל כך קשה לוותר עליה? מה הפחד שעומד מאחורי חוסר היכולת, חוסר האפשור הזה לעצמנו, לוותר על האשמה? למה אנחנו כל כך מרגישים שאנחנו צריכים אותה? ובסוף, הדבר הכי חשוב, מה לעשות כדי להפחית את תחושת האשמה ביום יום. בסוף הסשן הזה יהיה לכם אפשרות לשאול שאלות, ואני אשתדל לענות לכמה שיותר שאלות. זהו, אתם תוכלו לכתוב לי את השאלות שלכם גם במהלך ההרצאה. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לכתוב אותם במהלך השיחה הזאת בצד, ואני אשים ככה, ואת השאלות הנבחרות אני אענה אחר כך. אז בואו נתחיל. כן, כל פעם שאני עוברת לתוכנה. אז מתי מתעורר רגש אשמה? אז כמו שאתם רואים, לפחות אצלי, זה צוחקת עליי מתי לא, כי באמת, במיוחד אצל נשים ואימהות, אשמה היא מוצר צריכה ממש ממש בסיסי. יש אפילו את המשפט המפורסם, שכשנולדת אימא, נולדים איתה רגשות האשם. בעצם אני אדבר שנייה רגע על אשמה האימהית, אבל תכף ואחר כך גם על האשמה באופן כללי, כי זה בוודאי לא נוגע רק לאימהות, אבל אצל אימהות זה מתחיל מזה שכל אימא באמת רוצה ושואפת וחולמת להיות האימא הכי טובה שיכולה לילדים שלה. ויש לה בראש איזושהי הגדרה, מה זאת האימא הכי טובה הזאת? וכל פעם שיש פער בין
מה שהיא מגדירה בתוכה כאימא טובה, לבין מה שהיא עושה בפועל, הופ, נכנסים רגשות האשמה. מתחילה להרגיש שהנה היא לא עלתה על הקטגוריה הזאת, היא לא מספיק, היא לא ככה, היא לא בסדר, היא לא אימא טובה בעצם, מתחילה לשפוט את עצמה כלא אימא טובה, יש שם שיפוטיות נכנסת, ויש שם נוצרת קרקע פוריה לשגשוג ופריחה של שלל רגשות אשמה. אבל העיקרון הזה של תחושת אשמה נכון לא רק בנוגע להורות. בעצם, בכל פעם שאנחנו פועלים באופן שבהוויה הפנימית שלנו, בהגדרה הפנימית שלנו מוגדר כלא בסדר, לא לגיטימי, אסור לעשות, בכל פעם שיש פער בין מה שאנחנו מגדירים במה שבסדר, לגיטימי ומותר, לבין מה שאנחנו עושים בפועל, יש שם בסיס, יש שם מקום שבו ייכנסו רגשות אשמה. לא אצל כולם זה אגב קורה, אבל אצל אלו שכן, זה המקור. יש פער בין מה שאנחנו הגדרנו כטוב, כלגיטימי, כבסדר, לבין מה שעשינו, חשבנו, היינו בפועל. ואם אנחנו מוסיפים על זה אמונת יסוד, ובדרך כלל זה יושב בנוסף על אמונת יסוד שאסור לטעות, אז אנחנו נתחיל לחוש אשמה בכל פעם שאנחנו פוגעים, אנחנו טועים, שבכל פעם שאנחנו שוכחות איזה משהו, והופ, מפשלות, ואוי, איזה גרועה אני, וזה לא בסדר, ואיך שכחתי להגיד, ושכחתי להגיד לילד לקחת את הסנדוויץ' ואיזה אמא גרועה אני, השיפוט ישר מתחיל לעבוד שם שעות נוספות. גם בפעמים שאנחנו זוכרות, אבל לא מצליחות ליישם. סתם לדוגמה, אני זוכרת שאני אמורה להגיב לילדים שלי בצורה מסוימת כשהם לא מתנהגים כמו שאני רוצה. אני זוכרת שאני אמורה להגיב בחמלה, אני זוכרת שאני אמורה להבין אותם, אבל בפועל אני לא מצליחה ליישם את זה. בפועל מתעורר בי רגע של כעס, ובאותו רגע אני מוצאת את עצמי צורחת. אז אמנם אני זוכרת, ואני לא מצליחה ליישם, ואז אני עוד יותר מרגישה אשמה, כי מילא לא ידעתי, אבל פה אני גם זוכרת וגם לא מצליחה ליישם. וואלה, אני גרועה. כל פעם שאנחנו מרגישות שאנחנו לא מספיק משהו בעיני עצמנו, באופן כללי, אני לא מספיק אחראית, אני לא מספיק מנקה את הבית, אני לא מספיק מקדישה זמן לילדים שלי, אני לא מספיק מקדישה זמן לבעלי, אני לא מספיק מקדישה זמן לעצמי, אני לא מספיק עושה התעמלות, אני לא מספיק שומרת על הדיאטה. כמה יש לנו כאלה? תרים מיד מי שאין לה לא מספיק עם כאלה בבקשה. מי שמזדהה עם הדברים שאמרתי עד עכשיו, נא להרים יד. בואו נראה כמה מזדהות ומזדהים יש לנו עם הדברים האלה. אוקיי, יש פה לא מעט, אוקיי. אוקיי. אז אני רואה שיש די הרבה אנשים שמבינים על מה אני מדברת, וזה בהחלט משמח במובן הזה שזה לא נופל על האוזניים הרעילות. אוקיי, אז בהחלט, כשמאשימים אותנו שאנחנו לא מספיק, גם שם אנחנו יכולים להרגיש אשמה. כמובן שזה נופל רק כאשר גם בתוכנו קיימת איזושהי אמונה או איזשהו ספק או איזושהי התלבטות, במקום הזה אם אכן אנחנו מספיק או לא מספיק. כי כשאנחנו לגמרי בטוחים, כשאנחנו בסדר מספיק, אז גם אם מאשימים אותנו מבחוץ, זה עובר על ידינו. ובעיקר מרגישים אשמה כשאנחנו לא פועלים לפי הערכים שלנו. ניתן דוגמה לזה. זה קצת דומה לדוגמה שנתתי קודם. כשאני יודעת הערכים שאני פועלת אליהם, לפיהם זה חמלה וכבוד הדדי, ואהבה לזולת, ונניח שמירה על תואר המילה, ואני מוצאת את עצמי מרחלת, כועסת ומדברת לא יפה לילדים שלי או למישהו אחר, ולא ממש מכבדת אותו, נוהגת באטימות לב, וזה קורה לא מעט, אצלי לפחות,
כשהילד שלי לוחץ לי על נקודה, אז במקום שאני דווקא אהיה שם איתו, פתאום דווקא אז הלב שלי ככה מתכווץ, ואני לא יכולה להכיל את הבכי שלו כרגע, אני לא יכולה להכיל את הזעם שלו כרגע, אני לא יכולה להכיל, ודווקא שם אני פתאום נאטמת. אז גם שם זה מקום שבהחלט מקום לפריחת רגשות אשמה. רגע. כן, מותק. זה בהחלט רשימה חלקית, כי באמת אם כל אחד יעשה בירור עם עצמו ויבדוק איפה הוא מרגיש אשמה, אז אני חושבת שהרשימה אולי גם קצת תשתנה, גם קצת תגדל. אתם מוזמנים לרשום משלכם איפה אתם עוד מרגישים אשמה, אם לא פגעתי פה בכל הנקודות. אוקיי. אנחנו דיברנו כאן קודם על העניין הזה שאשמה קיימת, מתעוררת, אם קיימת בנו אמונת היסוד שאסור לטעות. ואני רוצה רגע להתייחס לעניין הטעות בתפיסה הרוחנית. אז בתפיסה הרוחנית, וזה חשוב להבין ולדעת, בכלל לא קיים מושג הטעות. אין דבר כזה טעויות. טעות, על פי התפיסה הרוחנית, זה כתוב פה ככה בגדול, בכוונה, היא לא פחות ולא יותר מהפער בין מה שרצינו שיקרה למה שקרה בפועל. זאת אומרת, רציתי לנהוג בחמלה כלפי הילדים שלי, בפועל כעסתי. רציתי להשכיב אותם בנועם ובהרמוניה, בפועל הכנסתי אותם למיטה בעצבים ולחץ, כי רציתי כבר להגיע לזמן הפרטי שלי. רציתי להיות נעימה ומכבדת כלפי הקולגה שלי בעבודה, בפועל התעצבנתי כשהיא לא עשתה את מה שביקשתי, וכולי וכולי. עכשיו, כל אלה אנחנו מגדירים כטעות, או רציתי לעשות א', יצא ב', באופן כללי. כל פעם שיש איזשהו פער, יש הבדל בין מה שרצינו שיקרה למה שקרה, אנחנו קוראים לזה בעצם טעות. אבל בתפיסה הרוחנית, אין פה בעצם שיפוטיות על המצב האלה, אלא פשוט זה מה שקרה, זה רק אומר שרציתי א' יצא ב', אין החלק של השיפוטיות, החלק של אוקיי, רציתי א' יצא ב', זה אומר שאני מטומטמת, לא מסוגלת, לא אחראית, את החלק הזה בעצם אין בתפיסה הרוחנית, אלא מתייחסים לטעות בסך הכל כאל פער בין מה שרצינו לבין מה שקורה בפועל. עכשיו, יותר מזה, בחיים שלנו הפער הזה, דווקא הפער הזה, הוא מה שמאפשר את ההתקדמות, כי בכל פעם זה כמו, הגדירה לי את זה פעם מאוד מאוד יפה, אחת המורות שלי, מור עשאל, נהדרת אגב, מי שלא מכיר, מומלץ לקרוא, להתחבר גם אליה, הגדירה את זה מאוד מאוד יפה, כמו רגליים שצועדות, אנחנו לוקחים צעד קדימה, יש פער בין הרגליים, ואז כשאנחנו באים להדביק, מביאים את הרגל השנייה קדימה, עוד הפעם יש לרגע אחד איזון, ועוד הפעם הרגל השנייה מתקדמת, וכל פעם אנחנו עוברים בין מצב של פער, חוסר פער, פער, חוסר פער, הלימה, חוסר הלימה, הלימה, חוסר הלימה. גם עם טעויות, בעצם אנחנו על ידי טעויות לומדים ומתקדמים. אם אני לא שופטת את עצמי באמצע, כן? אני עושה טעות, יש כרגע פער בין מה שרציתי שיקרה למה שיקרה, אני שואלת את עצמי, אוקיי, מה אני יכולה לעשות? איך אני יכולה לעשות כדי להגיע בכל זאת לאן שאני רציתי, ואני עושה איזשהו צעד קדימה. לפעמים הצעד הזה הוא גם כן עדיין לא מדויק, ושוב נוצר פער מכיוון אחר. ובעצם בכל פעם שאני ככה מנסה וסוגרת את הפער ועושה עוד ניסיון ועוד ניסיון, אני בעצם גורמת לעצמי להתקדם, ללמוד, לגדול. אני נורא אוהבת את המשפט, מי שלא מאפשר לעצמו לטעות, בעצם לא מאפשר לעצמו ללמוד, וזה ככה לקוח מתוך ספר ילדים שנכתב על תומאס אדיסון, שהוא הגדיר את עצמו כמומחה לטעויות. הוא עשה 10,000 טעויות עד שהוא מצא את נורת החשמל. עכשיו, אם הוא לא היה מאפשר לעצמו לטעות, עם כל טעות הוא היה ישר משליך עליה שיפוטיות, טוב, לא הצלחתי, זה אומר שאני טמבל, לא יוצלח, אין לי סיכוי, חבל על הזמן שלי. היינו היום ללא חשמל, ללא המחשב הזה,
ללא המון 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 דברים, ללא אור. אז בעצם בתפיסה הרוחנית, וחשוב להבין את זה, בכלל לא קיים מושג הטעות. יש רק אי דיוקים, אי התאמות בין מה שאנחנו רוצים למה שאנחנו לא רוצים. השיפוטיות על זה לא קיימת. אירוע הוא אירוע, נקודה. אוקיי. מהי הנחת היסוד שעומדת מאחורי תפיסת האשמה? אז בעוד שבהגדרה הרוחנית לא קיימת טעות, בעולם הארצי שלנו אנחנו מאוד מאוד נוטים להשתמש במושג הזה של טעות וגם להלקות את עצמנו עליה, והנחת היסוד שעומדת מאחורי תפיסת האשמה אומרת בעצם טעות היא לא לגיטימית, אסור לטעות. אנשים שנוטים להאשים את עצמם או להאשים אחרים בעצם לא מקבלים את זה שיש טעויות, שהם יכולים לטעות, שהם טועים. טעות היא לא לגיטימית, או לחילופין, כן, כי זה כל אחד במדרג שלו, זה עומד על יש טעויות מסוימות שאסור לעשות, כמו למשל אסור לצעוק על הילדים שלי, אסור, לא יודעת, כל אחד והטעויות שלו, כל אחד וההגדרות שלו, יש לכל אחד את הביג לאבים שזה, ואנחנו לא מדברים פה רק על עניינים כמו רצח, אונס וכאלה, כן, אלא אם תסתכלו על מה אנחנו מאשימים את עצמנו, זה הרבה לפני מקרים כאלה, כן? אני לא מדברת על הטאבואים שאסור, שגם לגביהם התפיסה הרוחנית היא קצת אחרת, אבל אני ממש לא אכנס לזה כרגע. ואם טעות היא לא לגיטימית, ההמשך של זה, אם טעות היא לא לגיטימית, ואם נעשתה טעות חס וחלילה, אם עשינו טעות, אנחנו צריכים להיענש על זה, או האחראי לטעות צריך להיענש על זה במקרה שאנחנו מאשימים אחרים. אחרת איך נלמד לאבא? האמונה הבסיסית שעומדת מאחורי תפיסת האשמה, זה שיש צורך בעונש, יש מישהו שאשם, יש מישהו שעשה טעות, והוא צריך לשלם על זה. כי אחרת אנחנו לא נלמד. אם לא נשלם, לא נלמד. ומה שזה אומר, שאם טעויות מסוימות אסורות, בכל פעם שאנחנו עוברים על האיסור, נרגיש אשמה. סתם לדוגמה, אני אקח הכי יום הכי פשוט, כשאנחנו מתחילות דיאטה, ואנחנו אומרות לעצמנו, אסור לי לאכול פחמימות, אסור לי לאכול שוקולדים, כי אני בדיאטה. אוקיי? באותו רגע, זה האסור שלי, כן? כל פעם שאני עושה טעות, וחס וחלילה, פותחת המקרר ואוכלת פחמימות, אוכלת שוקולדים, לא לפי מה שהגדרתי לעצמי, לא לפי מה שהגדרתי לי שמותר ולגיטימי, עברתי על האיסור שלי. ובכל פעם כזה, מה אני מרגישה? אשמה. שוב פעם, אנא הרימו ידיים מי שמזדהה. מכירות את זה? את תחושת האשמה שבאה עם עניינים של דיאטה וכאלה? זו רק דוגמה כמובן. אוקיי. אני רואה שזה לא מדבר הרבה, לאיזה אנשים פה לא בדיאטות. עכשיו, מה זה, כל פעם שאנחנו בעצם עוברים על האיסור הזה, אנחנו מרגישים אשמה. והמשמעות של זה, וזה בתת מודע, כן? שאנחנו חייבים להיענש. כי אם אנחנו אשמים, מגיע לנו עונש. ככה חונכנו. כל פעם שדיברו אלינו בתור ילדים, אתה אשם, אתה לא בסדר, אתה צריך להיענש. מי שלא, אני לא מדבר, בצורה חברתית מדברים על זה. זאת אומרת, יש איזושהי תפיסה מאוד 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 חזקה חברתית, שאנחנו חיים אותה כולנו כחברה, כאנשים, שאם אנחנו עושים משהו שאסור, צריך להיענש. והדבר הזה, האמונה הזאת, יושבת לנו עמוק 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 וחזק חזק בתת המודע. ואנחנו מענישים את עצמנו בכל מיני דרכים רבות ומגוונות, כדי שנלמד לאבא. שנלמד לאבא ולא נחזור חס וחלילה על הטעות. כי כמו שאמרנו, קודם כל טעויות הן אסורות. לא כדאי לעשות טעויות, לא רצוי לעשות טעויות, ולכן כדי שנימנע מהם, אנחנו ננקה את עצמנו באיזושהי דרך, כדי שנלמד באבא ולא נחזור על הטעות. רק שזה לא ממש עובד לצערנו.
בדרך כלל, ככל שאנחנו מכים את עצמנו יותר, ואני אדבר על זה גם בהמשך, אנחנו דווקא נוטים יותר לחזור על הטעויות באופן פרדוקסלי. השיטות להענשה עצמית הן רבות ומגוונות, זה החל משיפוטיות עצמית גבוהה, ביקורת עצמית, סוגי הלקאה עצמית, ירידה עצמית, אבל המתוחכמים יותר זה אנשים שפשוט מרגישים בתוך תוכם, וזה נורא נורא עמוק, אתם צריכים להבין שזה משהו שהוא פנימי, וזה דורש הסתכלות פנימה עמוקה והתבוננות, שמרגישים לא ראויים, כי בהגדרה שלהם עוברים על איסורים מסוימים, אז זה הופך אותם לבני אדם לא טובים, ומגיע להם עונש, אז הם לא ראויים עכשיו לקבל טוב, או שהם לא ראויים לקבל זוגיות, או שהם לא ראויים לשפע, זה לא מודע, זה לא מודע, וזה העניין. אבל זה מגיע באמת ממקום שבו אנחנו מרגישים אשמה, מה שאנחנו מרגישים לא ראויים, ואנחנו מענישים את עצמנו, בכל מיני דרכים. או שאנחנו מונעים מעצמנו דברים, אם אני לא מספיק טובה, אז לא מגיע לי, ככה וככה וככה. וכמובן כשאנחנו בצד השני, בצד המאשים, אז אנחנו יכולים לצעוק ולכעוס ולהשפיל ולרדת, כי ברור, איך הוא ילמד הצד השני? מגיע לו עונש. מגיע לו עונש. לנו אנחנו עושים את זה בצורה הרבה יותר מתוחכמת, הרבה יותר פנימית. לאחרים זה יותר קל לראות את זה, כשאנחנו מאשימים אחרים, אנחנו מרשים לעצמנו לנהוג אליהם מאוד מאוד לא יפה, כי הם אשמים, מגיע להם עונש. איך הם ילמדו אחרת? ככה רוב האנשים מאמינים. יש פה בעצם, בבסיס של תפיסת האשמה עומד פחד מאוד מאוד מובן, מאוד מאוד הגיוני, מאוד מאוד לגיטימי ומקובל, שאם לא נלמד מטעות, לעולם נחזור עליה שוב ושוב, וזה באמת באמת דבר מאוד מפחיד. ולכן, מאוד מאוד מובן למה אנשים מאוד מאוד דבקים בגישת האשמה הזאת. יש פחד שאנחנו, לא רק שלא נלמד מהטעות, אולי אפילו חלילה נדרדר ונהיה אנשים ממש לא טובים, כאילו אם לא נהיה אשמים, לא נרגיש אשמה, אנחנו עלולים לאבד את המצפון בכלל. אנחנו עלולים להפך לאנשים מסוכנים, אנשים מפלצתיים. אנחנו עלולים ממש לפגוע חזק, אז כאילו האשמה מהווה איזשהו מנגנון בקרה, מנגנון עצירה פנימי שלנו, כדי שלחס וחלילה לא נהיה חסרי אחריות וחסרי מצפון. רובנו באופן מאוד מאוד מובן לא רוצים להיות לא חסרי אחריות ולא חסרי מצפון, וזה דבר טוב שאנחנו לא רוצים להיות, זה מאוד מובן, וזה טוב שאנחנו לא רוצים להיות לא חסרי מצפון ולא חסרי אחריות. רק שאנחנו לא באמת באמת צריכים להרגיש אשמה בשביל זה. הסיבה שאנשים מפחדים להרפות מהאשמה זה מפני שקיים אצלם בלבול בסיסי בין אשמה לבין אחריות. אז קודם כל אני רוצה להגיד לגבי אחריות, וזה מאוד מאוד חשוב, אנשים אומרים את זה וכאילו מבינים את זה, אבל אני חושבת שיש פה איזשהו חוסר הבנה לעומק על מה אנחנו בכלל באמת אחראים. קודם כל אנחנו יכולים להיות אחראים על דבר אחד בלבד, וזה הכי חשוב להבין. אנחנו יכולים להיות אחראים אך ורק לתגובות ולפעולות שלנו. אנחנו לא אחראים ולא יכולים להיות אחראים בשום פנים ואופן לתוצאות שינבעו מהם. כי אתם מכירים את זה שלפעמים אנחנו עושים משהו מכוונה מאוד מאוד טובה, מרצון מאוד מאוד טוב יוצא עקום, או שאנחנו עושים משהו מרצון אמיתי לעזור, מרצון אמיתי לתת, והצד השני בכלל לא מעריך את זה. עכשיו זה לא בשליטתנו, אנחנו לא יכולים להיות אחראים על מה שהוא מרגיש, אבל אנחנו כן יכולים להיות אחראים על התגובה שלנו. אני לא יכולה, גם אם אני מלמדת את הבן שלי למשל, לא להרביץ, ואני מלמדת אותו לא להרביץ, ואני מדברת איתו ומספרת לו, אני לא יכולה להיות אחראית על הפעם הבאה שהוא ירביץ. זה לא באחריותי, זאת אחריותו. אני אוכל שוב לקחת אחריות על המקום שלי, ולהסביר לו את זה שוב, או לראות איך אני מגיבה לזה. על זה אני כן יכולה לקחת אחריות. אם אני מסבירה לו על לא להרביץ באופן שאני צועקת וכועסת וסוג של מפגינה אלימות בעצמי,
אז אני לא כל כך מלמדת אותו באותו רגע על באמת על זה שאי אפשר, שכדאי לא לנהוג באלימות. אז אני כן יכולה לקחת אחריות אך ורק על עצמי. אנחנו אחראים אך ורק על התגובות שלנו. במצב של לקיחת אחריות, שאנחנו באמת לוקחים אחריות על התגובות שלנו, על המעשים שלנו, אז אנחנו גם מתקנים במידת האפשר את מה שקלקלנו, אני לא כל כך אוהבת את המילה הזאת, אבל את מה שלא הצלחנו, את הטעויות so called שעשינו, ואנחנו לומדים לפעם הבאה, כי אנחנו לא יכולים שוב פעם, הדבר נעשה כבר, אני לא תמיד יכולה לתקן, אני לא תמיד יכולה לשנות, אני כן יכולה תמיד ללמוד לאבא, תמיד. ואני כן יכולה, והרבה פעמים כן לעשות דברים למזעור הנזק, לתיקון, אני יכולה לבקש סליחה כשאני פוגעת, אני יכולה לעשות כל מיני דברים, ואותם אני יכולה לעשות, זה המשמעות של לקיחת אחריות. אשמה לעומת זאת, זה אותו דבר, אני גם לוקחת אחריות, אני גם מנסה לתקן, אני מנסה ללמוד, אבל אני מוסיפה על זה את העונש ואת השיפוטיות בדרך. זאת אומרת, אני לא רק לוקחת אחריות, אלא אני גם מוסיפה את הענישה העצמית, או את הענשה של הבן אדם האחר שאותו האשמתי, בנוסף לעניין של האחריות. אז אם זה האשמה של מישהו אחר, אז אני מפילה עליו גם את האחריות, וגם אני מענישה אותו בנוסף, ואם זה על עצמי, ואני יותר קל לי לדבר על עצמי, כי שוב פעם, האחריות שלנו היא על עצמנו, אז אני גם מנסה לקחת אחריות, מנסה לתקן, אבל אני גם תובלת ומשתכשכת ברחמים עצמיים, בהלקאה עצמית, בשיפוטיות, בביקורתיות. והעונשים שאנחנו נותנים לעצמנו, כמו שאמרתי, הם מאוד מאוד מגוונים. זה הלקאה עצמית, זה מניעת השפע לעצמנו, זה השפלה עצמית, זה חוסר כבוד עצמי, באמת מאוד מאוד מגוונים, מאוד מאוד יצירתיים, אנחנו כל אחד בדרכים שלו להעניש את עצמו בחיים שלו. על פי התפיסה הרוחנית, ההבדל בין אשמה לבין אחריות הוא בעצם נעוץ בכוונה. בעוד שעל פי התפיסה הזאת אנחנו תמיד, אבל תמיד, אחראים לתגובות שלנו ועל המעשים שלנו, תמיד, ללא יוצא מן הכלל. אין דבר כזה, התפלק לי, אני עשיתי משהו, אני אחראי אליו, אני לוקח אחריות. שברתי אגרטל, גם אם לא עשיתי את זה בכוונה תחילה, אני עדיין אחראי, ואני במידת הצורך אקנה אגרטל חדש, אני אתנצל, אני אעשה מה שאני צריכה, גם אם לא הלכתי ותכננתי לשבור את האגרטל מלכתחילה. אבל אני לא אשמה, ואין פה עניין של אשמה, כי אשמה נעוצה בכוונה הפנימית של העשייה. ואם הכוונה הפנימית של העשייה היא כוונה טובה, או היא לא כוונה תחילה לפגוע, הכוונה הפנימית, כשאני מתכוונת לכוונה פנימית, אני מתכוונת לכוונה הפנימית העמוקה ביותר של האדם. אם הכוונה הפנימית שלי לא הייתה לפגוע, אין פה שום עניין של אשמה. אם לא התכוונתי לפגום ולהרע בכוונה תחילה מראש, אין פה עניין של אשמה. עכשיו, אם תבדקו את עצמכם, ואפילו, כאילו, מדברים, אני יכולה לדבר פה, ואני בכוונה כרגע אקח קיצוניות, בן אדם שגונב, אוקיי? בן אדם שהולך וגונב. אז אנחנו יכולים להגיד, הוא אשם בגניבה, אבל אם נסתכל על הכוונה הפנימית שלו, הוא לא התכוון בדרך כלל, כן? הוא לא התכוון בכוונה ללכת ולעשות נזק לאחר, אלא הוא היה מחובר לכוונה של להיטיב עם עצמו, הוא חשב על עצמו. עכשיו אני לא אומרת, אין פה עניין של בסדר או לא בסדר, רק שתבינו שהכוונה שלו לא הייתה פגיעה, אלא הכוונה שלו הוא היה מרוכז בעצמו, הוא היה עסוק בעצמו באותו רגע. לכן אין פה עניין שבכוונה הפנימית שלנו, כשאני כועסת על הילדים שלי, הכוונה שלי הפנימית היא לא לעשות להם רע, אלא אני מנסה להזהיר אותם, אני מנסה ללמד אותם, אני מנסה להימנע מלהרגיש בעצמי רע, הרבה פעמים, עם היד על הלב, כן?
יש כל מיני מוטיבציות להתנהגויות במרכאות שנתפסות בינינו כשליליות, אבל אם נתבונן פנימה, לעומק של הכוונה, מאיזו מכוונת הלב שלנו הייתה, היא מעולם לא הייתה לפגוע. תסתכלו על הדברים הכי נוראים שעשיתם בעיניכם, בעיני עצמכם, הכי נוראים בעיני עצמכם שעשיתם בחיים שלכם. האם הייתה שם כוונה תחילה לפגוע? האם הייתה שם כוונה תחילה אמיתית, רצון אז לפגוע ולהרע? ואם לא הייתה שם, על פי התפיסה הרוחנית לפחות, אין פה עניין של אשמה. כן, יש פה עניין של אחריות. האחריות לא מוסרת מאיתנו בשום שלב ובשום מצב. אנחנו אחראים, והמשמעות היא שאנחנו כן נעשה מה שאנחנו יכולים לתקן, וכן נעשה מה שאנחנו יכולים כדי ללמוד מזה להבא, לעשות אחרת ולהיות מדויקים יותר, להיות טובים יותר, להיות קרובים יותר לליבנו ולמה שאנחנו רוצים להיות בפעם הבאה. אנחנו אחראים תמיד, אבל אם נבחן באמת את הטעויות שעשינו, ונסתכל על הכוונה הפנימית העמוקה שהייתה בהם, אני חושבת שרובכם תגלו, אם לא כולכם, שמעולם לא הייתה שם כוונה פנימית אמיתית להרע או לפגום. וזה מאוד מאוד חשוב להבין את זה. כי בעצם, אם אנחנו לא אשמים, אם לפי התפיסה הזאת, אנחנו לא אשמים, אנחנו אחראים, כן? אבל לא אשמים. אז אנחנו יכולים להוריד את החלק של העונש. אפשר להוריד, להניח סוף סוף את השוט, ופשוט לקחת אחריות. בלי להלקות את עצמנו. אני רוצה שתבינו מה קורה לנו בעצם כשאנחנו מאשימים את עצמנו. זה מתחיל ככה, אנחנו טועים. אנחנו עושים משהו שלא מדויק לנו, שלא התכוונו לעשות, וחלילה פגענו או פגמנו במישהו אחר. אז אנחנו מרגישים כאב, כי זה כואב מאוד. אף אחד בפנימיות שלו לא רוצה להרגיש שהוא רע. לא רוצה לפגוע ולא רוצה לפגום. אני מאוד מאוד מאמינה בזה. יצא לי ללוות בבית כלא פושעים הארדקור, ככה ראשי מאפיות וכאלה, ואני יכולה להגיד לכם, אני ישבתי איתם ודנו ביחד על הנושא הזה, באותה מידה שאני ככה דנה איתכם גם היום. אף אחד בכוונה הפנימית העמוקה שלו לא רוצה באמת לפגוע, כולל הם. אף אחד. אנחנו בבסיס שלנו רוצים להיות טובים. למה? פשוט כי זה גורם לנו להרגיש טוב עם עצמנו. זה כואב לנו כשאנחנו לא. אנחנו מרגישים רחוקים, מתחיל להיות פער בין מה שההוויה הפנימית שלנו, בין הנשמה שלנו, אני קוראת לזה, בין הלב שלנו לבין מה שאנחנו. והפער הזה כואב. הפער הזה כואב. ברגע שאנחנו עשינו טעות ופגענו, זה כואב לנו, אנחנו לא רוצים לפגוע, וזה כמו שנפער בתוכנו באותו רגע איזשהו פצע. ועכשיו, כשאנחנו גם מתחילים להאשים את עצמנו בנוסף להכל, מתחילים להעניש את עצמנו, אז זה כאילו לקחנו שוט, ואנחנו במקום לאפשר לפצע הזה להירפא על מנת שנוכל ללמוד להבא, אנחנו כאילו מכים עכשיו על המקום של הפצע, מענישים את עצמנו ופוגעים בעצמנו עוד יותר. כי אמרנו, ברגע שאנחנו מכניסים את מושג האשמה לחיים שלנו, שאנחנו אומרים אני אשם, אוטומטית, וזה לא מורגש וזה לא מודע, מופעל מנגנון הענישה. כי מישהו אשם בהגדרה שלנו, צריך עונש, צריך לקבל עונש. ואז אנחנו מתחילים להכות את עצמנו. על הפצע הפתוח. ואז מה קורה? שאנחנו מרגישים כואב הרבה יותר. וכשכואב לנו הרבה יותר, הפצע שלנו רק הולך ומעמיק וגדל, ואז אנחנו יכולים לנהוג בכל מיני דרכים. אני אחזור רגע אחורה כדי שלא תתבלבלו לי. כשכואב לנו אנחנו נוהגים בכל מיני דרכים. או מענישים את עצמנו, או כועסים על אחרים, כדי לא להרגיש, לא להתאמת עם הכאב שאנחנו חווים כרגע. או שאנחנו נמנעים מכל מיני דברים. המון, כמו שאמרנו, המון דרכים של האנשה, ומה שקורה בעצם, ברגע שאנחנו מלקים את עצמנו והפצע הולך וגדל בתוכנו,
האנרגיות שלנו, הכוח שלנו לקחת באמת אחריות ולתקן את המעשים שלנו קטן. היכולת שלנו באמת לתקן, באמת לקחת אחריות קטנה, כי אנחנו גוזלים מעצמנו אנרגיה, אנחנו עכשיו מכים את עצמנו, אנחנו פוצעים את עצמנו יותר ויותר עמוק. הביקורת העצמית הזאת, השיפוטיות, הכעס העצמי, גוזלים מאיתנו המון המון אנרגיה, ובעצם אנחנו לא ממש מצליחים אחר כך לקחת אחריות. ואז מה שקורה, שכשאנחנו מגיעים לסיטואציה דומה שוב, אפילו שהבנו מה צריך לעשות, אין לנו את הכוח. אין לנו את הכוח ליישם את זה באותו רגע. ואז אנחנו פועלים על פי האוטומט שלנו. אם האוטומט שלנו היה, כשקורה לנו משהו מסוים, לכעוס, אז אנחנו כועסים. למרות שהבנתי שנניח, כשהילד שלי בוכה, או כשהילד שלי משתולל וצועק וצורח, למרות שהבנתי שמה שהוא צריך, זה כרגע שאני אהיה בסדר עם זה. ושאני אהיה שם בשבילו ואבין למה. אז התגובה האוטומטית שלי היא לעצור את זה, כי אני לא יכולה להכיל את הכאב שלו. זה גם אומר לי כל מיני דברים עליי אולי אומר שאני מראה, אולי אני לא מבינה אותו, כל מיני כאלה דברים מתרוצצים לי בראש. השוט העצמי מתחיל ככה לעבוד כבר בקטנה. במקום להכיל אותו, אז אני כועסת, ואז השוט העצמי כבר מתחיל בגדול, כי הרי אני יודעת מה אני צריכה לעשות ואני לא עושה את זה. ואני לא פועלת לפי הערכים שלי וכולי. כל מה שאמרנו שמפעיל אצלנו את מנגנון האשמה. ובמקום שיהיה לי את הכוח, למרות שהבנתי, אני פשוט פועלת חזרה לפי האוטומט שלי. ואז מה קורה? עוד פעם אני מרגישה אשמה, אני מרגישה עוד יותר אשמה. והשוט פועל עוד יותר חזק. ואני מחלישה את עצמי יותר ויותר ויותר. הכאב הופך להיות כל כך בלתי נסבל, עד שאנחנו עושים פוס ועוצרים ומטפלים בו. כי בסופו של דבר, כשאנחנו באמת עושים את זה לאורך שנים, וזה מתחיל להיות מאוד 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 כואב, ואנחנו נושאים לעצמנו הרבה מאוד אשמה, בסופו של דבר, בכל אחד בדרגה שלו כמובן, קשה לנו לעשות את זה. הפצעים נהיים מאוד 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 קשים. ואותו כנ"ל אגב אם אנחנו מאשימים אחרים. הפצע מאוד מאוד גדול שמה, כי אנחנו מרגישים, כשאנחנו בצד השני של מאשימים, אז אנחנו מרגישים חסרי שליטה על החיים שלנו. כי אנחנו מאוד מאוד תלויים בתגובות של אחרים, במעשים של אחרים, כדי להרגיש טוב. וזה מאוד כואב. זה מאוד כואב להרגיש סוג של קורבן. זה מאוד מאוד כואב. ואנחנו מחלישים את עצמנו, כי אנחנו מתנהגים אליהם לא יפה. כשאנחנו פוגעים במישהו, כמו שאמרנו קודם, בעצם אף אחד מאיתנו לא באמת רוצה לפגוע. אבל אנחנו מענישים אחרים כשאנחנו מאשימים אותם, ואז אנחנו בעצמנו מתנהגים לא ממש בהולם ללב שלנו, למצפון שלנו, להוויה הפנימית שלנו כבני אדם, של טוב, של חמלה, של כבוד אנושי. וככה, בקטנה אנחנו לא תמיד שמים לב לזה. מטפטף לו הרעל, ואנחנו פוגעים בעצמנו, גם כשאנחנו פוגעים באחרים ומאשימים אותם. את המנגנון הזה של האשמה וההבדל בין לקחת אחריות לבין להאשים את עצמנו רואים מאוד מאוד טוב בדיאגרמה הבאה שאני הולך לשתף אותה בכם. אז ככה, זה מתחיל בזה שאני עושה איזושהי טעות, אני טועה. ואז ישנה אמונת בסיס, ולפי האמונת בסיס שקיימת אצלי, משתלשלים העניינים. אם האמונה שלי אני אחראית, כי אמרנו שאני תמיד אחראית, אבל לא אשמה, כי הכוונה הפנימית שלי, אני מזהה שהכוונה הפנימית שלי לא הייתה להרע. נכון, לא פעלתי בהתאמה לערכים שלי, כי אני בן אדם. אני לא תמיד מצליחה לפעול לפי הערכים שלי. לא הייתי האמא הכי טובה לפי ההגדרות שלי, כי אני בן אדם. אני לא תמיד מצליחה להיות האמא הטובה שאני רוצה. לא הצלחתי באיזשהו ניסוי, כי אני בן אדם, והכל בסדר. אני אחראית, אבל לא אשמה, כי בכוונה הפנימית שלי לא התכוונתי לפגום או להרע. אז זאת אמונה אחת. או אם אני בכיוון השני מרגישה שאני גם אחראית וגם אשמה, אז בואו נראה מה תהיה התוצאה.
אז סוג המחשבות שיגיע בעקבות האמונה הראשונה, אם אני אחראית אבל לא אשמה, זה יהיה, אוקיי, אם אני אחראית אבל לא אשמה, אז מה אני יכולה לעשות כדי לתקן? מה אני יכולה לעשות כדי לעשות אחרת בפעם הבאה? אין פה שום שיפוטיות, אין פה שום, זה מאוד מאוד ענייני הופך להיות. אני רוצה לתקן, איך אני עושה את זה? משהו מאוד מאוד פרואקטיבי, מאוד מאוד יוזם. לעומת זה, בדיאגרמה של אני אחראית ואשמה, נכנסת השיפוטיות לביקורת. אם אני טעיתי, המשמעות של זה, זה אומר עליי שאני לא מספיק, שאני לא בסדר, שאני ככה, שאני ככה, שאני ככה. זאת אומרת, יש פה עניין שנכנסת שיפוטיות באמצע, בין האחריות לבין שמפעילה את האשמה. נכנסת שיפוטיות שמפעילה את האשמה, והסוג המחשבות שמגיעות, זה אומר שאני לא בסדר, זה אומר שאני לא אחראית, זה אומר שאני לא מספיק, זה אומר עליי שאני ככה, זה אומר עליי שאני לא טובה, זה אומר עליי שאני ככה, שאני ככה, שאני ככה, ולכן המשמעות היא שלא מגיע לי, או שאני לא ראויה לי, או שאף פעם לא יהיה לי. יצא לי לא פעם ללוות פה נשים שאמרו, אם אני מתנהגת ככה, אז המשמעות של זה שאני לא טובה, ואם אני לא טובה, אז לא מגיע לי, לא מגיע לי שיהיה לי טוב. לא מגיע לי שתהיה לי זוגיות טובה. לא מגיע לי שיהיה לי שפע. למה מגיע לי? אני לא טובה. וזה כואב לי הלב כל פעם לשמוע את זה, כואב לי הלב. וזה משפטים שמגיעים מתוך האמונה הזאת שקיימת אשמה, שאני אשמה בטעויות שלי. אז שוב פעם, אני לא אשמה, אבל אני אחראית. תמיד. בעקבות המחשבות, מגיעים רגשות, תחושות. אז אם המחשבות שלי היו מחשבות של אחריות, אז אני ארגיש הקלה, מוטיבציה לשינוי ותיקון, אני ארגיש שלמדתי שיעור, אני ארגיש טוב. לעומת זה, אם אני בדיאגרמה, בחלק של האשמה, מה שאני ארגיש זה כאב, אני ארגיש קורבנות, אני ארגיש רחמים עצמיים, אני ארגיש עצב, אני ארגיש סבל. בגדול, אני פשוט ארגיש סבל. והתוצאה, אם אני בקו הזה של אני לוקחת אחריות, ואני מרגישה שיש לי מוטיבציה לשינוי ותיקון, מתחולל תהליך של למידה. אני יכולה ללמוד, אני יכולה לשפר את עצמי, לא תמיד אני אצליח לא לחזור על אותה טעות, זאת אומרת, לא תמיד אני אצליח להימנע מהטעות הבאה לגמרי. לא תמיד אני אצליח להגיע לתיקון מדויק, אבל כן מתחולל תהליך של צמיחה וגדילה. כמו אצל אדיסון, הוא ניסה וניסה וניסה, וכל פעם הוא התקדם. בכל פעם הוא התקדם. לא, אבל לקח לו בכל זאת 10,000 ניסיונות עד שהוא הגיע לתוצאה שהוא רצה, כן? הוא לא הגיע ישר למה שהוא רצה. אבל היה שם תהליך של צמיחה, היה שם תהליך של למידה, כל הזמן. כי לא הייתה שם שיפוטיות, הוא לא אמר על עצמו כל פעם שזה לא הצליח, אוי זה אומר שאני מטומטם. או זה אומר שאני ממציא גרוע. או זה אומר שאני לא מספיק מרוכז, או לא מספיק אחראי וכולי. הוא אמר, אוקיי, זה לא עובד, בוא ננסה משהו אחר. בדיאגרמה של אני אחראית ואשמה, וזה אומר שאני לא ראויה, ומתעוררת בתחושת כאב, מה שיקרה זה שאני ארגיש חולשה אנרגטית, ושלא יהיה לי כוח לחולל את השינוי. התוצאה של זה תהיה שאני שוב פעם אחזור על אותם טעויות, כי אין לי כוח. כי גם אם הבנתי מה המסר, גם אם הבנתי מה אני צריכה לשנות, האוטומט יקפוץ כל פעם, כי אין לי כוח, מבחינת האנרגיות הפנימיות, גם אם הבנתי, אין לי כוח להתמודד, אין לי כוח לשנות, אין לי כוח ליישם את מה שאפילו הבנתי, אם הבנתי, כן? כי הרבה פעמים אנחנו גם נעצרות, בשלב של ההלקאה העצמית, וגם לא ממש עוברות בדיוק למה הייתי צריכה לעשות אחרת, רק אנחנו נתקעות על, אוי איזה גרועה הייתי, וכמה אני הייתי לא בסדר, וכמה אני רעה, ואני לא ראויה להיות אימא, ואני לא ראויה להיות בת זוג, ואני לא ראויה, וככה וככה. אנחנו משלמים מחיר מאוד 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 כבד על תחושות האשמה שלנו.
אז קודם כל, כמו שאמרתי, זה משלמים בחולשה אנרגטית וחוסר כוח לשינוי, ואז אנחנו גם שינויים אחרים, אנחנו גוזלים מאיתנו כוח, אז גם לא, בלי קשר ללמידה עצמה שבה עשינו את הטעויות שלנו, אם אנחנו רוצים לחולל שינויים אחרים בכלל בחיים שלנו, אין לנו כוח. אנחנו מוצאים את עצמנו חסרי כוח, פשוט מאוד. אנחנו מחלישים את עצמנו. המחיר השני שאנחנו משלמים, זה שאנחנו נמצאים הרבה מאוד במצב של ביקורת עצמית, וחוסר אהבה וקבלה עצמית, ומתרחקים מעצמנו. מאוד מאוד מתרחקים מעצמנו. קיימת בתוכנו דחייה של חלקים מאוד מאוד מהותיים בתוכנו. אנחנו לא יכולים לקבל אותם. ועכשיו, זה כאילו יש ילד בתוכנו, ואני אומרת לו, אני אוהבת אותך רק כשאתה מתנהג יפה. אני אוהבת אותך רק כשאתה מתנהג ככה. אני אוהבת אותך רק כשאתה מתנהג ככה. ובעצם אני אומרת לו, אני לא אוהבת אותך בכל מצב. אתה הילד הפנימי שלי. האם היינו מעלים על דעתנו להגיד דבר כזה לילדים שלנו? אבל לעצמנו אנחנו עושות את זה חופשי. עושים את זה חופשי. עכשיו, כשאנחנו נמצאים בביקורת עצמית וחוסר אהבה וקבלה עצמית, הסיכויים שנמשוך תדרים דומים מהסביבה שלנו גדלים פלאים. כי ישנו חוק ביקום שאומר דומה מושך דומה. אז אם אני נמצאת על תדר של חוסר קבלה ואהבה עצמית, אם אני נמצאת על תדר של ביקורת עצמית, רוב הסיכויים שזה מה שאני אמשוך גם מהסביבה שלי. אז אנחנו מקבלים מהילדים שלנו ביקורות והם מאשימים אותנו, ומהבן זוג שלנו או בת זוג שלנו, או מהבוס, או מהאנשים הקרובים שלנו, אנחנו מקבלים פתאום, אנחנו לא מבינים מאיפה זה בא לנו. כי אנחנו לא באמת מודעים לזה שכל הזמן מתחולל על עצמנו מנגנון כזה של הלקה, ושזה מה שאנחנו מושכים לעצמנו. לא תמיד אנחנו מודעים. ומה עוד אנחנו משלמים? אנחנו חוזרים אוטומטית על אותם טעויות שוב ושוב, וההתקדמות שלנו איטית מאוד. שוב פעם, כי מכיוון שהחלשנו את עצמנו, היכולת שלנו לשנות באמת ממש אפסית. ואנחנו מקבלים הרבה מאוד האשמות מצד אחרים, שפשוט משקפים לנו את מה שאנחנו חשות מבפנים. שזה די דומה לעניין של הביקורת העצמית. וגם כמו שאמרתי, אנחנו חוסמים שפע בעצם מכל הסוגים, ושפע אני לא מדברת רק על שפע חומרי, אנחנו מונעים מעצמנו שפע של אהבה, זוגיות, שמחה, הכל. אנחנו פשוט לא מרגישים, כלומר יש שם איזשהו מקום שדוחה את זה, כאילו הוא לא מרגיש ראוי באיזשהו אופן. ואחרון, שהכאב שאנחנו חשים מתחושות האשמה הוא כל כך גדול, כל כך בלתי נסבל, שאנחנו בסופו של דבר עלולים לברוח לכל מיני התנהגויות אחרות, שהן בדרך כלל הרסניות עבורנו, רק כדי לא להרגיש אותו. אז אתם מכירים את זה בוודאי שאנשים אוכלים אכילה כפייתית כשהם מרגישים אשמה, או שהם כועסים על אחרים כשהם עצמם מרגישים אשמה, כדי לא להרגיש, להיות רגע עם הכאב הזה שלהם. נורא קשה לנו להרגיש רגע את הכאב הזה. להיות בו, להסכים להיות בו. אז אנחנו ישר ככה משליחים, מוציאים את זה החוצה. ואנחנו מפתחים כל מיני התנהגויות שהן הרסניות עבורנו, כדי לא להרגיש, כדי פשוט לא להרגיש את האשמה הזאת, את הכאב הזה, הכואב של האשמה בתוכנו. רגע. אוקיי. אז אם זה כל כך רע, אז למה בעצם כל כך קשה לנו לוותר עליה? אנחנו מבינים, ואני חושבת שאולי חידדתי פה, אבל לא יודעת אם מאוד חידשתי פה על הכאבים של האשמה. אז למה בעצם כל כך קשה לנו לוותר עליה? כי אנחנו מרוויחים ממנה רווח גדול. האשמה, ברגע שאנחנו מרגישים אשמה, אנחנו כאילו נותנים לעצמנו תעודת ביטוח, מבטחים את עצמנו, מהאפשרות המפחידה שאולי נהיה חסרי אחריות וחסרי מצפון. כי ככה כשאנחנו נותנים לעצמנו עונש, אנחנו כאילו מבטיחים לעצמנו שלא נחזור על המעשה הזה. זה יוצר לנו איזושהי אשליה שאנחנו לוקחים אחריות ושקיים בנו מצפון בריא, כי הרי אנחנו יודעים שלאדם שאין מצפון הוא לא יכול להרגיש בכלל אשמה, הוא לא לוקח אחריות, ואנחנו מאוד חשוב לנו לרובנו באמת להרגיש אחראים, להרגיש בעלי מצפון.
אז האשמה מספקת לנו את הצורך הזה. עכשיו, יותר מזה, אני רוצה להגיד, אמרתי פה, אנחנו מבטחים את עצמנו מהאפשרות שאולי נהיה חסרי אחריות וחסרי מצפון, שנחזור על הטעויות שלנו, אבל האמת היא שבסופו של דבר, הסיכוי שאנחנו נחזור על הטעויות שלנו, כשאנחנו חיים עם תפיסת האשמה הוא גדול יותר, ואני אסביר לכם גם למה ככה בקטנה. כי אנחנו נהיים נורא, מרוב הפחד להרגיש אשמים, כי זה תחושה מאוד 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 לא נעימה. אנחנו מפתחים כל מיני מנגנונים מתוחכמים של הכחשה והדחקה, וסוג של משקרים לעצמנו, שאנחנו לא, כדי לא להרגיש אשמים, סוג של משקרים לעצמנו כדי לא להרגיש אשמים, ובעצם כאילו חוזרים על הטעות, אבל מסדרים לעצמנו את זה בראש, שזה בסדר, אנחנו היינו בסדר פה. אנחנו סוג של משקרים לעצמנו פה, משקרים את עצמנו כאן, במקום הזה. ובמקום הזה בעצם אנחנו עובדים על עצמנו. עכשיו, נתנו פעם דוגמה נורא נורא יפה לשני בתי ספר. אחד שבו היה אסור לשקר, וכל מי שנתפס בשקר נענש בחומרה רבה, אוקיי? והשני היה כזה שבו אם ראו שאתה משקר, אז פנו אליך ואמרו, אנחנו יודעים ששיקרת, זה לא נעים לנו. תשתדל לא לעשות את זה בפעם הבאה. באיזה בית ספר לדעתכם שיקרו יותר הרבה? תכתבו רגע בבקשה תגובות. באיזה בית ספר לדעתכם היו מספר השקרנים הגדול יותר? בואו תנסו ככה לעשות הימורים בעניין הזה. תכתבו לי, אני מחכה רגע לראות מה אתם כותבים. מה אתם אומרים? בואו נראה. כן? אוקיי. אז מסתבר, וזה אגב ניסוי אמיתי שנעשה, זה לא סיפור, זה ניסוי אמיתי שנעשה, שדווקא בבית ספר, שבו לא אימו והנישו וכעסו על השקרנים, שיקרו פחות. לעומת בבית ספר שבו כעסו, אז אנשים עשו הכל כדי להסתיר את זה שהם שיקרו, ובעצם בככה הם שיקרו עוד יותר. הם עשו כל מיני דברים להסתיר כדי שלא יאשימו אותם, הם פיתחו שיטות מאוד מאוד מתוחכמות, כדי לעבוד על המורים וכולי, רק כדי שלא יזהו שהם אכן משקרים. בעצם כמות השקרים שהתגלתה בבית ספר שהענישו בו הייתה הרבה הרבה יותר גבוהה, משמעותית. אוקיי. אז אנחנו מרוויחים רווח גדול מתחושת האשמה, כי באמת זה יוצר לנו תחושה שאנחנו אנשים מצפוניים ואחראיים, ומפחיד אותנו לוותר על זה. אז באמת, איך יוצאים מהקונפליקט הזה? כי זה באמת, זה נורא נורא ברור, באמת מצד אחד, באמת חשוב שנהיה אחראים ובעלי מצפון, אנחנו לא רוצים לוותר על זה. ומצד שני, המחיר שאנחנו משלמים על תחושות האשמה, ועל האשמה של אחרים, הם מחירים מאוד מאוד כבדים ואפילו בלתי נסבלים. איך יוצאים מהקונפליקט הזה? אז קודם כל, חוזרים לאמונות היסוד, שמצדיקות אשמה ובוחנים אותם לעומק, בודקים אותם עם עצמנו. האם באמת אסור לטעות? מה זה טעות בכלל? בודקים את זה שוב עם עצמנו. אם צריך לומדים את זה. אם צריך חוזרים על מה שלמדתי פה. בודקים את זה עם עצמנו. אז מה זה באמת טעות? מה זה, האם באמת אסור לנו לטעות? הדבר השני,
האם בודקים עם עצמנו, שוב פעם, האם עונש של טעות באמת מבטיח שלא נחזור עליה? האם הוא מקדם צמיחה או שדווקא להפך? ואנחנו יכול להיות שאנחנו נגלה שמתחת לאמונות האלה קיימת בנו אמונה עמוקה יותר, שאומרת בעצם שהבורא עצמו הוא מעניש. כשאני אומרת הבורא, אני לא מתכוון במובן הדתי, אני מתכוונת לאנרגיה הזאת שחלק מאיתנו קוראים לה אלוהים, וחלק מאיתנו קוראים לה בורא, וחלק מאיתנו קוראים לה בכל מיני שמות. ואם הבורא הוא מעניש, אז ברור שיש לגיטימציה ואף הכרח באשמה. אז בוחנים את האמונות האלה בתוכנו. האם זאת אמת? בודקים את זה לעומק, כדי שנוכל לשחרר אותם, כי אם הם לא אמת אז אולי אפשר לשחרר אותם. האם באמת אסור לטעות? אני רק רוצה ככה לחדד שעל פי הגישה הרוחנית, הבורא הוא אנרגיה של אהבה ללא תנאי. ואהבה ללא תנאי היא המצע המיטבי לגדילה ולהתפתחות. אתם רק יכולים ככה, דוגמה הכי פשוטה מהחיים, כשילד בכיתה א' לומד לכתוב. אז ברור לכם שאם היינו בכל פעם שהוא עושה איזושהי טעות בכתיבה או בקריאה, יורדים עליו, אומרים לו, מה, אתה לא בסדר, איך לא למדת את זה כבר? זה לא בסדר שטעית, את הטעות הזאת לא עושים, ככה לא קוראים נכון, וכל הזמן מתקנים אותו ומתקנים אותו ומתקנים אותו ויורדים עליו. מה הסיכוי שהוא היה א' לומד בחפץ לב, וב' לומד בכלל, הוא מתקדם בלמידה שלו, לעומת אם אנחנו משבחים אותו, ומעודדים אותו, ומכילים אותו, ואומרים לו זה בסדר, וזו דוגמה כאילו נורא קטנה יחסית, העניין של לימוד קריאה, אבל גם אם אני רוצה להנחיל לילד שלי ערכים של תרבותיות, של כבוד, של התנהגות מכבדת, של אי אלימות למשל, אם הילד שלי נוהג באלימות, ואני צועקת עליו, ומשפילה אותו, ומענישה אותו, כשהוא נוהג באלימות, הרי שנהגתי בעצמי כלפיו באלימות, מה לימדתי אותו באותו רגע? שלי מותר ולא אסור? מה לימדתי אותו באותו רגע? בעוד שאם אני אומרת, אוקיי, ההתנהגות שלך היא התנהגות שלא מתאימה כרגע, מותר לך להרגיש את מה שאתה מרגיש, אני מוכנה להקשיב, אני מבינה את מה שאתה מרגיש, אבל אין מקום לאלימות בבית הזה. זאת אומרת, אני לא מקבלת את האלימות. אנשים קצת מבלבלים בין אהבה ללא תנאי לנתינה ללא גבול. אהבה ללא תנאי זה לא אומר שאנחנו נותנים לבן אדם שמולנו או לעצמנו לעשות הכל וכל מה שהוא רוצה. אנחנו שמים הרבה פעמים גבולות שהם ברורים מתוך מקום של אהבה, כי אנחנו לא רוצים לאפשר לו לפגוע בעצמו, או לנו לאפשר לפגוע בעצמנו. בן אדם שמתנהג לעצמו באהבה אמיתית, לא יפגע בעצמו בכוונה. אז אם אנחנו מפחדים שיהיה לנו חוסר גבולות וחוסר מצפון, זה לא יקרה. זה לא באמת יקרה. כי הבסיס שלנו רוצה להיות טוב. הבסיס שלנו רוצה להיות טוב. ויחד עם זה אנחנו יכולים לסמוך על עצמנו, באמת לסמוך על עצמנו, שיהיו לנו גבולות פנימיים. מפני שזו טובתנו המלאה להציב לעצמנו גבולות פנימיים מסוימים. זאת המשמעות של אהבה ללא תנאי, זה לא אומר שעכשיו אנחנו ניתן לעצמנו הכל, בלי גבול. לא באמת. וביום יום, מה זה אומר? כדי שנוכל להטמיע את ההבנה החדשה בנושא אשמה, ונשחרר את עצמנו ממנה, אני רוצה לשנייה לעשות איתכם איזשהו תרגילונצ'יק קטן, שדרכו אני ככה גם מסביר את האוויר, מה אנחנו אמורים לעשות ביום יום. אז אני אבקש מכם לעצום רגע את העיניים. אני לא יכולה לראות אתכם ולדעת אם אתם עושים את זה או לא, אבל אני ככה אהיה איתכם בעניין הזה. ולהיזכר רגע באיזשהו מקרה, באיזשהו מקום, שבו האשמתם את עצמכם, שלב אתם מאשימים את עצמכם, שבו אתם מרגישים שעשיתם טעות. עכשיו, אם אמרנו שאחת
אחת הסיבות שאנחנו מתמודדים לא נכון עם אשמה זה מכיוון שאנחנו כל כך לא רוצים להרגיש את הכאב הזה, כל כך לא רוצים להיות שם לרגע, להיות בסבל הזה של יש אי הלימה, יש אי התאמה בין מה שרצינו למה שיקרה, כל כך כואב לנו שמה. אז הפעם לרגע ניתן לעצמנו דווקא להרגיש את מה שאנחנו מרגישים במקום הזה. ולא לברוח ולא לנסות ישר לטשטש את זה, כי בעצם האשמה העצמית, הכעס העצמי, זה דרך שלנו להימנע מלהרגיש את הפער הזה שקיים בתוכנו, בין מה שרצינו שיקרה למה שקורה. אנחנו כאילו ישר עוברים לפתרון. האשמה היא סוג של פתרון כדי לא להרגיש את הפער הזה שקיים בתוכנו, בין מה שרציתי שיקרה לבין מה שקרה בפועל. אז קודם כל, לרגע אחד בואו נסכים להרגיש אותה. להרגיש, להיות בכאב הזה של הפער הזה. להיות בכאב אפילו של האשמה שמתעוררת בנו. ולזכור שכמו כל רגש שמתעורר בנו, בעיקר הרגשות השליליים, כל המטרה שלה זה לכוון אותנו לרצונות שעמוקים וחשובים שלנו, שדורשים את תשומת הלב שלנו, שראויים, שנקשיב להם. בסך הכל, כשאנחנו מרגישים את הכאב הזה, יש בתוכנו משהו שמנסה לכוון אותנו למקום מדויק יותר עבורנו. זה כל הסיפור פה. עכשיו, כשאנחנו ישר עוברים למנגנון של אשמה והלקאה, אנחנו לא מקשיבים. אנחנו לא יכולים לבצע שם למידה אמיתית. אנחנו לא יכולים לדעת מה אנחנו צריכים בפנים כדי שנוכל באמת ללמוד. ואנחנו גם נוטשים את הילד הפנימי שבתוכנו, כי אנחנו עוזבים אותו ואומרים לו, אתה לא בסדר. אז דבר ראשון, קודם כל, כשאנחנו מרגישים, כשמתעוררת האשמה, כשמתעורר הכאב הזה, כשמתעורר הסבל הזה על הפער, קודם כל לעצור רגע, ולהזכיר לעצמנו שזה לגיטימי ובסדר, להרגיש את זה, ולהסכים לרגע להיות שם. אז תנשמו לשם הרגע, למקום הזה שכואב, למקום הזה שקשה. ותנו לעצמכם רגע להרגיש את הכאב של הפער הזה. ועכשיו, אחרי שהסכמנו להרגיש, בואו נזכיר לעצמנו בעדינות שהאשמה תלויה בכוונה. ונשאל את עצמנו, האם בכוונה העמוקה שלי, במקרה הזה הספציפי, שעליו אני מרגישה אשמה, האם הכוונה העמוקה שלי הייתה להרע, לפגוע או להרוס? ואם לא, אני לא ראויה לעונש. אמרנו שהאשמה תלויה בכוונה. אם אני לא ראויה לעונש, אבל אני כן אחראית, אז בואו נשאל, כמו בן אדם אחראי, מה באמת רציתי לעשות? מה באתי לעשות, להשיג, ומה קרה בפועל? מה ההבדל הזה שכל כך מכאיב לי? כי אם אני מצליחה להבין את ההבדל, אני יכולה להתחיל להבין גם מה אני יכולה לעשות אחרת. ואנחנו נזכיר לעצמנו במקום הזה הכואב, בעדינות, שמותר לנו לטעות. וזה לא אומר עלינו שום דבר רע אם טעינו. זה רק אומר שאנחנו בני אדם. וזה רק אומר שככה אנחנו מתקדמים. והשאלה הבאה שלנו תהיה לעצמנו, אוקיי, אז טעיתי, אז איך אני מתקדמת עכשיו? מה אני יכולה לעשות אחרת כדי להגיע לתוצאה שאני רוצה? מה אני יכולה לנסות לשנות בפעם הבאה שקורה מקרה דומה? וזה הכל בעצם. כי התהליך הזה בעצם עוזר לנו, תהליך של 3 שלבים פשוטים, להסכים להרגיש, להזכיר לעצמנו בעדינות, שהאשמה תלויה בכוונה, ושמותר לנו לטעות, להתחיל לשאול את עצמנו שאלות פרואקטיביות, איך אנחנו מתקנים ועושים אחרת, עוזר לנו לפעול מתוך אחריות מלאה, ואז אנחנו יכולים להניח לפחד
שמא נהיה חסרי מצפון וחסרי אחריות. אנחנו לומדים מהטעויות שלנו, אנחנו מבינים ומנתחים, אבל מסירים את החלק האמצעי, את החלק של השיפוטיות. אין פה עניין של שיפוטיות, זה לא אומר עליי כלום אם טעיתי. זה לא אומר שאני אשם, ובוודאי לא שאני צריך להאשים את עצמי. להעניש את עצמי, סליחה. אני בעצם סיימתי את החלק שלי על אשמה היום. אם התובנות שחלקתי איתכם היום נגעו לכם ללב, דיברו אליכם, והייתם רוצות להעמיק את התובנות האלו, וללמוד ככה באמת, כמו שאני למדתי בדרך שלי, איך להעמיק את האהבה אל עצמכם, איך לאהוב את עצמכם ללא תנאי, לאפשר לעצמכם, להרגיש ראויות, לתרגל הקשבה עצמית וקבלה עצמית. אז במיוחד לכבוד השנה החדשה אני רוצה להציע לשלוש נשים שבאמת יחליטו שהן רוצות ללכת על זה, ויתחילו איתי תהליך בחודש הקרוב, 20% הנחה על המפגשים איתי, כל המפגשים לאורך כל השנה, זה הטבה שאני נותנת ככה באופן גורף לכל השנה, זה רק לשלוש נשים שבאמת יבחרו להתחיל איתי תהליך בחודש הקרוב. אני רוצה להקדיש עכשיו זמן לשאלות שלכם, אם יש לכם שאלות שעלו לכם מהמפגש הזה, ואני אענה עליהם בשמחה. ובינתיים קודם כל אני רוצה להודות לכל מי שהיה פה ונשאר והגיב והשתתף. זה לא מובן מאליו, והמון המון המון תודה. אז אני מחכה רגע כמה דקות לשאלות שלכם, אתם מוזמנים לכתוב, להעלות שאלות, ואני אענה בשמחה למי שכותב. בואו נראה, אם יש פה שאלה. טוב, קיבלתי תגובה שאני הייתי מקסימה ונהדרת וזה נורא נחמד, אבל חוץ מזה יש שאלות. נורא התרגשתי, אני בטוחה שהרגשתם את זה, זו פעם ראשונה שלי פה. אוקיי, אז אני רואה שאין שאלות כרגע. מי שרוצה להצטרף אליי, לקבל את ההטבה הזאת, זה באמת הטבה, אני בכוונה שומרת אותה לשלוש נשים בלבד, מכיוון שאני מבטיחה אותה באמת לכל השנה, בלי הגבלה של מספר המפגשים. אז מי שתבחר להצטרף אליי מוזמנת ליצור איתי קשר. אני מקווה שההקלטה הזאת היא... רגע. יש לי רגש אשמה על ספרים של בעלי שזרקתי ואני פוחדת לספר לו. מה עושים? אוקיי. שאלה פה של מישהי, שאני לא יודעת אם... שאלה פה מישהי, יש לי רגש אשמה על ספרים של בעלי שזרקתי ואני פוחדת לספר לו. אוקיי. אז קודם כל, בואי ככה תיכנסי, לפי התהליך שכרגע עשינו, ותסתכלי בעצם מה באמת כואב לך פה, על מה באמת יש רגש של אשמה, מה הטעות שנעשתה פה. בעצם מה שאת אומרת ככה, אם אני מבינה מדברייך, בסאבטקסט, האשמה היא על זה שלא סיפרת, על זה שזרקת בלי לספר, ככה עשית את זה מאחורי הגב, נכון? אם כן, אז תכתבי לי ככה, כדי שזה. אוקיי. ובאמת יש פער בין מה שרצית לעשות, שזה באמת רצית בסך הכל אני מניחה לנקות. אבל לא פעלת לפי הערך שלך שזה להיות גלויה וכנה, אוקיי? לא פעלת לפי הערכים שלך. אז עכשיו, אחרי שאת יכולה להתחבר ולהיכנס פנימה ולראות איפה בעצם קיים הפער, איפה זה, מה הטעות שעשית שמה להגדרתך,
להזכיר לעצמך הרי, לשאול את עצמך, האם עשית את זה בכוונה מראש לפגוע בו? ברור שלא. אז אם לא עשית את זה בכוונה לפגוע, את יכולה עכשיו פשוט לספר ולהגיד, תקשיב, עשיתי ככה וככה בלי לספר לך, אני מצטערת על זה, עשיתי טעות. אוקיי? פשוט לשתף בכנות. ברגע שאנחנו משתפים בכנות, הרבה פעמים התגובות שאנחנו מקבלים הן הרבה יותר חמות וכנות, ממה שאנחנו כל כך מפחדים. בואו נראה רגע, יש פה עוד שאלה. נתת דוגמה להרגלים בקטע של התקדמות. על הרגליים בקטע של התקדמות. לא הבנתי את ההשוואה. אוקיי, אני אחזור רגע על הדוגמה הזאת, זאת שאלה טובה מאוד, תודה רבה. כשבעצם אנחנו מגדירים טעות, כל פעם, או אנחנו מגדירים טעות, או חשים סבל, או חשים אשמה, בכל פעם שיש פער בין מה שאנחנו רוצים שיהיה, לבין מה שאנחנו עושים בפועל, נכון? יש איזשהו פער, נפתח פתח, נפתח מרווח. עכשיו זה כמו רגליים, נכון? כשאנחנו עושים טעויות, אם אנחנו לומדים מהם, אז אנחנו בעצם כל פעם מצמצמים את הפער, נכון? מצמצמים את הפער, ואז שוב פעם אנחנו עושים טעות מסוג חדש, ונפתח שוב פעם פער, ועוד פעם אנחנו לומדים ומתקנים, ואנחנו מצמצמים שוב פעם את הפער, וזה כמו תהליך של הליכה, הרי בתהליך של הליכה מה קורה? רגל אחת פותחת פער קדימה, ואז הרגל השנייה מצמצמת את הפער, ואז עוד פעם רגל אחת מתקדמת קדימה, והרגל השנייה מצמצמת את הפער. וככה החיים שלנו, אנחנו בעצם רצף אחד ארוך למעשה, של מה שאנחנו מגדירים טעויות. כל פעם אנחנו נוצר איזשהו פער בחיים שלנו, איזשהו בור, איזשהו משהו שאנחנו צריכים למלא, ואנחנו עושים משהו כדי למלא אותו. אוקיי? אז הרגליים הולכות באופן טבעי ורגיל, וגם הטעויות, זה בדיוק, את כתבת פה, הרגליים הולכות באופן טבעי ורגיל, ולכן זה לא הפער טבעי. אני רוצה להגיד שגם הטעויות אצלנו זה משהו טבעי, זאת הדרך שלנו ללמוד. אנחנו נמצאים פה בסך הכל בבית ספר אחד גדול, שכל המשמעות שלו זה לטעות וללמוד ולהתקדם. אלא שאנחנו, השיפוטיות שלנו על טעויות היא כזאת, שאנחנו חווים את זה ככאב, ואז אנחנו לא נותנים לעצמנו להתקדם, והפער הולך וגדל. ואז זה ממש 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 כואב. ואם אנחנו היינו מקבלים את זה בסך הכל כהזדמנות להתקדם קדימה, אז אנחנו ממשיכים לצעוד, וזה אכן דבר מאוד מאוד טבעי, בסופו של דבר. בואו נראה, כתבה פה עוד תגובה, שאני מרגישה אשמה כשאני מתפרצת על הילד שלי, למרות שברור לי שהוא בודק גבולות ודוחק לפינה. אוקיי, אז אנחנו פה דיברנו על זה, אז בואי תבדקי מה בעצם את מספרת לעצמך כשאת מתפרצת על הילד שלך. את מספרת לעצמך שמה? בהגדרה שלך כנראה שקיימת, תבדקי את זה, וזאת בדיקה פנימית שצריך לעשות. האם יכול להיות שקיימת אצלך הגדרה שאמא טובה לא מתפרצת על הילד שלה אף פעם, או אמא טובה תמיד מכילה, או אמא טובה תמיד מתנהגת יפה לילד שלה, ואז בכל פעם שאת מתפרצת חלילה, ולא מקבלת את עצמך פשוט כבן אדם, כי את בן אדם, וגם אני בן אדם, וגם אני עם כל המודעות לזה, עדיין מתפרצת לפעמים על הילדים שלי, אבל אני לא מרגישה אשמה שם, אלא פשוט בן אדם. אוקיי, אז אני טועה, ואיך אני יכולה לעשות את זה אחרת בפעם הבאה? זה הכל. אז אם את עושה פה שוב פעם את הבדיקה הזאת, התפרצת, אוקיי. האם עשית את זה בכוונה לפגוע בו? האם עשית את זה בכוונה להרע לו? מה רצית לעשות כשהתפרצת? רצית ללמד אותו איזשהו גבול, רצית לעשות את זה, עכשיו רצית לעשות את זה גם בצורה שתכבד אותו ובצורה שמיטיבה לו, נכון? ואת זה לא הצלחת לעשות כרגע. אם את מוכנה להוריד את השיפוטיות על עצמך בקטע הזה, להוריד את האמירות האלה שאומרות שאם את מתפרצת, זה אומר עלייך שאת אימא לא טובה, שאת ככה וככה וככה, ופשוט להיות, אוקיי, מה רציתי שיקרה? רציתי להציב לו גבול. מה רציתי שיקרה? רציתי להיות שם בשבילו. מה רציתי שיקרה? ואז שואלת את עצמך, אוקיי, אז איך אני יכולה לעשות את זה אחרת? בפעם הבאה. את לא משקיעה את האנרגיות שלך במקום של ההלקאה העצמית, אז את יכולה לפנות אנרגיות ללמידה. אוקיי?
מה הרווח המשני בזה? יקירתי, את נראה לי שאת מבקשת שאני אחזור על כל הזה. הוא מטיח האשמות וזה מתגבר, ברור. הוא מטיח האשמות וזה מתגבר, מפני שאת בפנים חשה אשמה, זה כמו שאמרתי. אם אנחנו בפנים חשים אשמה, אז אנחנו שומעים את אותו דבר גם מבחוץ. מה שאנחנו מרגישים מבפנים, אנחנו גם מהדהדים את זה לעולם, ואנחנו נשמע את ההד של זה מבחוץ. אבל אם את תרגישי, אוקיי, נכון, לא רציתי לצעוק. זה לא לליבי להיות אימא צעקנית, אבל כבר צעקתי. זה לא אומר עליי שאני אימא גרועה, זה רק אומר עליי שאני בן אדם. איך אני לומדת מהטעות? איך אני לומדת מהטעות? היה פה עוד שאלה, ומה אני יכולה לעשות אחרת לפעם הבאה? ברגע שאת מורידה מעצמך את השוט של השיפוטיות והאשמה, את יכולה באמת ללמוד מזה. הייתה פה שאלה אחת אחרונה ובזה אני אסיים. בקשה להסביר שנית מהו הרווח המשני בתחושת האשמה. אז עוד הפעם, האשמה נותנת לנו תחושה אשלייתית שאנחנו מבוטחים בפני מצב שבו אנחנו נהיה בעיני עצמנו קודם כל בעיקר, חסרי אחריות וחסרי מצפון. כי קודם כל, ברגע שאנחנו מרגישים אשמה, אז אנחנו כבר אומרים לעצמנו, הרי בן אדם חסר מצפון לא יכול להרגיש אשמה, נכון? אז כבר הבטחנו לעצמנו שאנחנו לא חסרי מצפון, נכון? זה ברור? עכשיו אנחנו גם מרגישים נורא נורא טוב, כי זה כאילו, אנחנו מרגישים שבזה שאנחנו מלקים את עצמנו, אז אנחנו בעצם לוקחים אחריות ובכך גורמים לזה שאנחנו נתקן את מעשינו. בעוד שהאמת היא שזה קורה בדיוק ההפך. בפועל קורה בדיוק ההפך, דווקא כשאנחנו מלקים את עצמנו, קשה לנו יותר לתקן באמת את מה שאנחנו כל כך רוצות לתקן. אבל הפחד העמוק בתוכנו, שאנחנו חס וחלילה, אם נאהב את עצמנו ללא תנאי, אם נסיר מעצמנו אשמה, ניפול למקום של אובדן גבולות פנימיים, של חוסר מצפון, שניתן לעצמנו לטעות שוב ושוב ושוב, בלי גבולות, ממש להיות רעות, הוא פחד כל כך כל כך גדול, שאנחנו מעדיפות להרגיש אשמות. זה ברור? עכשיו, אבל זה באמת, זה רווח שהוא אשלייתי, כן? כי אנחנו משלמות מחיר מאוד מאוד כבד על האשמה, ובסופו של דבר היא לא מביאה לתוצאות שאנחנו רוצים. היא לא באמת נותנת לנו את האפשרות לגדול, להתפתח, ללמוד, ובצורה מאוד מאוד מוגבלת, הרבה הרבה יותר לאט מאשר אם היינו מנקים אותה. טוב, אני מקווה שהייתי ברורה, אני מקווה שגם שההקלטה עבדה לי, אני עוד לא יודעת, אנחנו נבדוק את זה אחר כך. אני מבטיחה לשלוח את ההקלטות למי שישתתף היום. ושוב, אני באמת באמת מזמינה אתכם, מי שהתחברה, מי שזה נגע לה, לקחת את ההזדמנות, ולעשות משהו כדי להתחיל את השנה הזאת אחרת, לאפשר לעצמה שנה הרבה יותר טובה, שנה עם הרבה יותר חמלה עצמית ואהבה עצמית. תודה רבה רבה לכולכם שהשתתפתם הערב. ונמשיך ונשתמע בשמחות.